מבוא העולה. אלה הבניינים פה, זה קומפלקס מאוד מיוחד. זו פנייה ללא מוצא מהמעפילים, מי שמכיר. ובעצם לכל בניין יש לובי עם 4 דירות, 2 בקומת קרקע ו2 עליונות. כמו שאתם רואים, יש כאן חנייה. לדירה שלנו יש חנייה מסומנת, ממש כתוב, חנייה פרטית, מבוא העולה, מספר הבניין ומספר החנייה, ואף אחד לא אמור לחנות שם. מה שיפה פה גם זה שיש כאן כניסה לפארק, ממש כאן ימינה יש פארק קטן, פארק ענק, פארק סן סימון, וזה מכאן ממש נכנסים ישר לפארק, לחלק העליון שלו. שוב, מאוד שקט כאן, פסטורלי, הנה, ממש שם משמאל זה הכניסה. יש גם מדרגות שיורדות לסופר של שי עגנון, ואם לא רוצים מדרגות אז אפשר ללכת פה שמאלה ושמאלה. הנה, יש שם אנשים שבדיוק באים מהפארק. זה הקומפלקס. בוקר טוב, אנחנו ברחוב מבוא העולה. נראה דופלקס כ-130 פלוס מרפסת, מצפת שיש, מזגן וחימום על יונקרס. כאן יש לנו מחסן קטן, שירותים לאורחים. מה שנהדר פה זה שיש חדר כביסה, ממש חדר שירות, לא איזה נישה איפה שהיא, וגם יונקרס, מטבח נפרד. מי שחשוב לו קיור כפול, אז יש קיור כפול. ופונה לרחבה הפנימית, מאוד מאוד שקט פה, מאוד שקט, שזה ממש נהדר. זה בניין של סך הכל 4 דירות, 2 מכל קומה. לדירה הזאת עלינו 1.5 קומה. יש פה 2 דופלקסים עליונים. כיוון נהדר, זה דרום מערב. יש פה שמש מהצהריים עד השקיעה. מרפסת פתוחה, מי שחשוב לו סוכה, אז המרפסת היא כולה פתוחה לסוכה. ואפילו יש נוף. חוזרים לדירה. כמובן שהדירה תעבור צבע, כולל חיצוני פה. גר פה כמה שנים טובות, והיא צריכה ניקיון טוב, צבע טוב, כל מה שצריך לתקן, לשדרג. ברמה של פרקטיקה יעשו. האמבטיות הוחלפו והן כחדשות, ממש שופצו. אתם רואים את הריצוף, את האינסטלציה, את הקיור, ממש עשו פה שיפוץ שלם לאמבטיות. כאן יש סקיילייט, אז יש פה אור טבעי תמיד, גם בלילה של הכוכבים. אז בקומה הזאת יש לנו 4 חדרים. שוב, סופר שקט כאן. ממש, אני אפילו מופתע, לא זכרתי כמה שקט פה. מזגן בחדר. חדר מספר 2. פה החלון פתוח, אז רואים שיש שמש שנכנסת. ודווקא כיוון מזרח יותר. למזרחה. פה יש מזגן בחדר. היינו מזגן בסלון. 2 חדרי שינה עם מזגנים. שוב, אמבטיה כללית. חדר נוסף, חדרים לא רעים. מזגן בחדר. להסקה. פה אנחנו מעל המרפסת של הסלון. וזה בעצם החדר הורים. כל חדר הורים, כי יש לו גם אמבטיה משלו. גם פה עבר שיפוץ, אינסטלציה, קיור, דוש. נראה כמו שיפוץ של 5 שנים בערך. גם פה מזגן כמובן. 4 חדרי שינה ו2 אמבטיות בקומה הזו. למטה יש לנו שירותי אורחים, סך הכל 2.5 חדרי אמבטיה.
יש פה איזה מחסנון קטן, לדירה יש גם חנייה בטאבו מסומנת. אני אעשה גם איזה סרטון קטן שלה בחוץ, וזהו בינתיים. אחלה.